כאן על מנת להודיע להתפטרתי מתפקיד שר הביטחון של מדינת ישראל. מה שקרה אתמול, הפסקת אש אתמול, בשילוב עם כל התהליך ההסדרה מול חמאס, זה כניעה לטרור. שר הביטחון, אני נותן לאדון עניה 48 שעות, או שאתה מחזיר את הגופות והאזרחים, או שאתה מת. מבחינתי, אתה פשוט תזמין לעצמך מקום בבית קברות הכי קרוב אליך. מי שנגדנו, אין מה לעשות. צריך להרים גרזן ולהוריד להם את הראש. אחרת לא נשרוד פה. Thank you.